שלום, שמי רוני, ואני לומדת בבית ספר רחל המשוררת. שמי יובל, ואני לומד בבית ספר אופיר הנבון. שמי תמר, ואני לומד בבית הספר שי עגנון. אנחנו שלושתנו מאותו הכפר, כפר סבא. לבית הספר אנו מגיעים כל בוקר ללמוד, להרחיב אופקים. נחשפים להעשרה בתחום האומנות, המוזיקה והמחול. משתתפים בפעילות חברתית ענפה ולוקחים חלק פעיל בתרומה לקהילה. ולא פחות חשוב, לומדים להכיר את הזהות היהודית והישראלית שלנו, כזו המכבדת את זהות הזולת. בבית הספר אנו לומדים איך לשמור על איכות הסביבה, על נפש בריאה בגוף בריא, ואיך לקבל את השונה והאחר. ואיך מוצאים את ההבדל מלקחת ולקבל? אנחנו לומדים לא רק בכיתה, אלא במגוון סביבות לימוד. בחצר, בחווה החקלאית, במוזיאון ובהיכל התרבות היפה בעיר. בנוסף, יש תוכניות לימוד שמעצימות את הכישורים שלנו, כמו יזמים צעירים, פרלמנט הילדים, נועמים צעירים ועוד. ובקיצור, מסלול לימודים שלנו מגיל גן ועד סיום התיכון מכין אותנו לעולם האמיתי, ובעיקר מכין אותנו איך להיות בעתיד אנשים טובים יותר. אם כבר עתיד, אז כבר היום אני מתלבט מה להיות כשיהיה גדול. מסלולי החינוך המגוונים מאפשרים לי להיות מוזיקאי מוכשר, מוביל בתחום הסייבר, או אפילו מומחה עולמי ברובוטיקה. אותי מעניין ללמוד רפואה, גוף האדם והאפשרות לעזור לאחרים מרתקים אותי מאוד. מצד שני, אם כבר גוף האדם, תנועה ומחול זה פשוט נפלא. אולי גם וגם. וזה רק הולך ומתפתח, אווירונאוטיקה, אסטרונומיה וחלל, בינה מלאכותית. אני מבולבל. נראה לי שעכשיו אני מבין את יובל המבולבל. בכפר סבא אפשרויות הן כמעט אינסופיות, והרבה בזכות המורים שלנו. הם לא רק מלמדים, הם מחנכים. הם ממש מנטורים. אכפת להם איתנו, לא מבטרים עלינו ולא לנו. איך אתם הגדולים קוראים לזה? מורים לחיים. יותר מ-3,000 אנשי חינוך מרכיבים את פסיפס מערכת החינוך בכפר סבא ומהווים דוגמה לכל מוסדות החינוך בארץ. כיף לנו שאנחנו לומדים בכפר סבא. כיף לנו להיות חלק מהסיפור הזה. מערכת החינוך בכפר סבא זו לא אגדה. מערכת החינוך בכפר סבא זה סיפור הצלחה.